met Shushan Yitzchak l'ishti, l'yeled, l'ima v'l'achi, Dashkan. Dash l'horai ulishti ul'tomim Sigal v'eyal mi'aleks. Kan Shachar Vili, drishat salom b'bayit v'l'yeled. Brachot chamot u'dashkan mi'stefan l'ima v'havera shlo hagit. L'ishti Rachel, l'ima, l'achyotai v'l'yeladim, dash mi'zef. למשפחת דרומר בחיפה, ולאל אמצא אישה, דרשת שלום מדוב. לחזי, להוריי יקרים ולאחיי, מכל טוב, מחנה. להוריי יקרים ולאחיי, ולאלי, כל טוב לכולכם, אני מרגישה מצוין ועל דאגה, מליליאן קריית ביאליק. לחווה והילדים וההורים, דש מעמרם פינטו. ללאה מולש, יהושע וליחבת, דש מבעלה ואביהם. לאשתי היקרה ז'קלין, לשוקי ואורית, דרישת שלום חמה, לאחי רחמים מירושלים ולאימא מרמלה. שלום, אני מרגיש טוב. דרישת שלום מליפי אדמו, לאשתו מרים ליפי ולעדנה ליפי. למשפחת רוזנצוויג בטירת הכרמל, דש מבנכם אליעזר. דרישת שלום לאילנה ולילדים מצבי מנדלסון. דרישת שלום ליהודית ולהוריי היקרים מיוסי ארוך.